זה לומו. ואולי נראה במבט ראשון כמו סתם עוד סגווי, אבל הוא עוד עלול להיעלב אם תקראו לו ככה, היות ולומו הוא בעצם רובוט אישי שעושה הרבה יותר מסתם עוד סגווי. נתחיל מהעובדה שהוא מגיב לשם שלו ויודע לזהות את הפרצוף של הבעלים שלו גם בתוך קבוצת אנשים, הוא יכול לעקוב אחריכם בקצב שלכם גם כשאתם עם הגב אליו, הוא מסוגל להבין שלל פקודות קוליות, לצלם וידאו באיכות HD, לדבר, להביע שלל רגשות ואפילו לסחוב לכם את התיק כשאתם עייפים. למעשה, לומו הוא יותר מרובוט אישי ויותר מסגווי. הוא נוצר במטרה להיות שותף קטן שלכם שאתם יכולים לצאת איתו בבוקר מהבית, לרכב עליו לעבודה או לפארק ולהמשיך לנהל את חייכם כרגיל בזמן שהוא נמצא לידכם למקרה שתצטרכו ממנו משהו. לומו גם מאוד ידידותי לתכנות וניתן לשנות את המראה שלו או ההתנהגות שלו בקלות בעזרת טלפון חכם או אפילו ללמד אותו דברים חדשים בעזרת אפליקציה תכנות מתוחכמת. אנחנו באופן אישי היינו מתכנתים לו את הקול של R2D2 עם הפרצוף של איב. אם גם אתם תמיד חלמתם שיהיה לכם חבר רובוטי משלכם, קמפיין האינדיגוגו של לומו עדיין רץ וגם אתם יכולים להזמין לעצמכם אחד במחיר של $1,400. לא אמרנו שזה יהיה זול. ומרובוטים נעבור לבעלי חיים. תכירו את הווטרינר סקוט אקוז שנמאס לו להסתמך על רישומים ישנים כדי להבין את האנטומיה של בעלי חיים, ולכן הוא המציא תמיסה מיוחדת שנקראת ברייט ויו שמאפשרת לבצע סריקה תלת מימדית מפורטת במיוחד של כל בעל חיים. הסריקות שלו כל כך מפורטות שניתן לראות בהם כל נים, גיד או עצם בגוף החיה, ברזולוציה גבוהה במיוחד. בעזרת הסריקות החדשניות שלו ניתן לחקור את האנטומיה של בעלי החיים ברמת פירוט שלא הכרנו לפני כן. הבעיה היחידה היא שלא ניתן לבצע את הסריקה על בעל חיים חי, וגם לא על בעל חיים שמת למעלה מכמה שעות. ולכן סקוט מבצע את הסריקות האלה רק על בעלי חיים שכבר לא ניתן לרפא אותם, והם מגיעים אליו למה שנקרא הרדמה. כלומר תהליך שבו מרדימים את בעל החיים ואז מביאים אותו למצב של מוות מבלי שהוא מרגיש כלום. לאחר שתהליך ההרדמה הושלם, סקוט מזריק לתוך בעל החיים את החומר המיוחד שפיתח ומבצע עליו את הסריקה התלת מימדית. כאשר הנחמה הגדולה היא שכעת המידע שנאסף בסריקה המפורטת יוכל לעזור להציל את חייהם של בעלי חיים אחרים. לאורך השנים האחרונות סקוט אוסף עוד ועוד סריקות של שלל בעלי חיים שהגיעו אליו במצב סופני ובמותם זכו לקבל סריקה מושלמת של הגוף שלהם שיעזור לתחום הווטרינריה מעתה והלאה. וכעת נעבור לטרנד חדש שמשתלט בשנים האחרונות על השמיים. יותר ויותר מדינות מחליטות לוותר על מופעי זיקוקים באירועים מיוחדים, ובמקום זה ללכת על מופעי רחפנים. קחו לדוגמה את המופע הזה שהתקיים בסין במסגרת פסטיבל האורות. במקום לשלוח זיקוקים מתפוצצים אל השמיים, כמו שהסינים עושים כבר כמה מאות שנים, הפעם הוחלט להעלות 1,000 רחפנים לשמיים, שכל אחד מהם מצויד בנורות LED מחליפות צבעים. בעזרת תוכנת מחשב אחת ניתן לשלוט במיקום המדויק של כל רחפן במרחב התלת מימדי ולגרום לו להאיר בצבע הנבחר. והתוצאה היא מופע צבעוני עוצר נשימה שמציג בשמי הלילה ציורים ענקיים, אותיות, אנימציות פשוטות ושלל צורות גיאומטריות תלת ממדיות צבעוניות ומרשימות במיוחד. הטרנד הזה כאמור תופס לאחרונה בכל העולם ועושה רושם שאנשים נהנים מאוד ממופעי הרחפנים שבניגוד למופעי הזיקוקים לא מזהמים את השמיים באשן, לא משמיעים פיצוצים חזקים שכידוע גורמים לחיות מחמד לברוח מהבית ולחיות בר למות מבעלה, והם גם יכולים להימשך זמן רב בהרבה ממופעי זיקוקים רגילים ולהציג צורות ודוגמאות מורכבים בהרבה מאלה שניתן להציג בעזרת זיקוקים. האם זה אומר שבעתיד לא נראה יותר מופעי זיקוקים? לא בטוח. מה שכן בטוח הוא שנהיה פחות ופחות מהם, ואולי זה לא דבר רע. ונסיים עם גפרור נדלק. בהילוך מאוד, אבל מאוד איטי. בדרך כלל כשאנחנו מדליקים גפרור, אנחנו לא מספיקים לראות מה קורה מהרגע שהדלקנו אותו, ועד לרגע שיש לנו גפרור דולק ביד. אבל במהירות של 4,000 פריימים לשנייה, אנחנו זוכים לראות את התהליך המורכב שעובר הגפרור מהרגע שהוא צט. בהחלט מדהים לראות כמה תהליכים קורים בעשירית שנייה מבלי שאנחנו אפילו מודעים אליהם. את הלינק לסרטון הזה, כמו גם לינקים לכל שאר הדברים שהצגנו כאן היום, תוכלו למצוא בתיאור הסרטון למטה. מקווים שנהנתם, נתראה בפעם הבאה.